אם הייתם יודעים כמה זמן חיכיתי לפרופסור מינה רוזן, כמה חיזרתי אחריה, אני כל כך שמחה שסוף סוף מתאפשר לנו שתהיי איתנו ונשמע את דברייך המהירים. אני רוצה להגיד לך, וגם לקהל ששומע אותנו, החברים שלי כאן, שכל כך הרבה למדתי, ואני לומדת עדיין מתוך המחקרים שלך ומתוך הפודקאסטים שלך. בקורונה זה מה ששמעתי, את הפודקאסטים שלך על סלוניקי, ופשוט התבשמתי. אז תדעי שאת מורתי גם מבלי שאת יודעת שאת מורתי. אז אנחנו שמחים לארח אותך. ופרופסור מינה רוזן היא פרופסור אמריטה בחוג לתולדות עם ישראל באוניברסיטת חיפה. לזכותה הרבה מאוד מחקרים ומפעלים. השנה במסגרת הלימודים שלי בבר אילן נעזרתי באחד המפעלים המדהימים שהיא עשתה במסגרת עבודתה במכון לחקר התפוצות, תיעוד של כ-60,000 מצבות של יהודים בטורקיה, בבתי הקברות השונים, מהמאה ה-16 ועד המאה ה-20. תיעוד מטורף שמלמד על הקהילה בנקודות מבט באמת רחבות. לא רק תיעוד, זה גם הבחנות חברתיות, סוציולוגיות, הבחנות של מגדר, הבחנות של אומנות, פשוט אוצר בלום. אני אשלח לכם את הלינק למי שככה ירצה לראות את האתר הזה ואת הידידותיות שלו. הוא מאוד ידידותי, אפשר ככה לעשות בו כל מיני נגזרות וחיפושים על פי תחומים שונים. אז זה באמת מפעל עצום שלך, וגם העיסוק וההתמחות שלך, אני חושבת שאת מספר אחת בתחום הזה של יהדות האימפריה, בכלל של האימפריה העות'מאנית, יהודים באימפריה העות'מאנית, בדגש על טורקיה וסלוניקי או סלוניקיו, כפי שאת אומרת. אז אנחנו מאוד שמחים שאת איתנו, וההרצאה שלנו היום תעסוק בנושא של חינוך יהודי בבלקן, בדגש על סלוניקי, מסוף המאה ה-19 ועד פרוץ מלחמת העולם הזה, עד בואכה מלחמת העולם השנייה. אז הבמה היא שלך, אני אשתיק את כולם ואת תפתחי שוב את המיקרופון שלך בבקשה. זהו, השתקתי, אז מינה בבקשה תפתחי, כן, ואני אשים עלייך ספוטלייט. טוב. יופי, ככה. זהו, כולנו בשקט מאזינים בשקיקה. אני רואה רק אותך, או עכשיו זה בסדר. טוב, האמת היא שאם הייתי יודעת שאת מסתפקת בסלוניקי, אז ההרצאה שלי הייתה נושאת אופי אחר. אני חשבתי שאת רוצה את כל הבלקן. אני רוצה את כל הבלקן, אני אמרתי שהזומין היה כזה, אבל אני רוצה את כל לא. הבלקן. אני ניסיתי להתרכז בבולגריה וביוון, כשיוון כמובן זה סלוניקי, ותכף ומיד תבינו מדוע. האמת היא שאני מתקשה להפליג בים הגדול הזה בזמן שיש לנו, אבל אנחנו ננסה, אולי נגיע לחוף מבטחי. אני חייבת לציין בהקשר הבולגרי שהדברים שלי מבוססים על כל מה שלמדתי משני תלמידיי, דוקטור אנגל צ'ורצ'ייב ודוקטור יוסף קונפורטי, שעשו אצלי דוקטורטים על יהדות בולגריה. אז שני המרכזים שאנחנו נדבר עליהם, יוון ובולגריה, הם חלק של הפזורה היהודית המודרנית שקרויה היהדות העות'מאנית, משום שיצירתה צמחה על בסיס שלטון העות'מאנים בבלקן מתחילת המאה ה-15, והתפתחותה גם כן קשורה בשלטונם. אלה היו קהילות שחלק גדול מהחברים שלהם היו מגורשי ספרד, פליטי פורטוגל, אחר כך מגורשי דרום איטליה וצאצאיהם, אבל לא רק. בבולגריה היו גם יהודים רומניוטים וגם יהודים אשכנזים. ביוון היו מעט מאוד יהודים רומניוטים, אשכנזים כמעט שלא. יש עוד הבדלים בין הקהילות היהודיות של יוון ושל בולגריה. בולגריה זכתה בעצמאותה מהעות'מאנים ב-1878,
יוון זכתה בעצמאותה ב-1830. בתוך הקביעה הזאת יש עוד סייג שנוגע ליוון. מרבית יהודי יוון הישנה, המדינה שנוצרה ב-1830, נרצחו על ידי שכניהם במהלך מלחמת השחרור היוונית, כי הם זיהו אותם עם העות'מאנים. נשארו שם רק 10,000 נפש. הקהילה הגדולה ביותר ביוון היא קהילת סלוניקי, נותרה בשלטון העות'מאנים עד 1912, שאז מקדוניה נכבשה על ידי היוונים. באותו זמן קהילת סלוניקי מנתה יותר מ-65,000 נפש. לשון אחר, כשאנחנו מדברים על יהדות יוון, אנחנו בעצם מדברים על יהדות סלוניקי. היוצא מזה הוא הבדל נוסף בין שתי הקהילות האלה, שקשור בתפרוסת היישובית שלהם. מרבית יהודי יוון חיו בסלוניקי, יהודי בולגריה חיו בעשרות מקומות יישוב בכל רחבי הממלכה. בראשית המאה ה-20 חיו בבולגריה קצת למעלה מ-33,000 יהודים, שהשתייכו ל-34 קהילות מאורגנות. המשמעות של המספרים האלה היא שבכל קהילה יהודית בולגרית חיו בממוצע 1,000 נפש. אז מה המשמעות של המספרים האלה בכל הנוגע לחינוך? ובכן, חינוך תמיד, בכל מקום, בכל זמן, ולא רק בין יהודים, הוא נושא טעון מוקשים חברתיים. חברה שמבקשת להטביע את חותמה על הדורות הבאים, חייבת לחנך את הקטנים שלה, ברוח שבה היא רוצה לשמר את החותם הזה, וכדי לעשות זאת, היא גם חייבת שכל הקטנים האלה ילמדו מה שהיא רוצה. בנוסף לכך, חינוך עולה כסף. ואם רוצים להעניק חינוך אוניברסלי, המשמעות היא שעשירים וזקנים משלמים עבור עניים וצעירים. מטבע הדברים חייבת להיות הסכמה על כך, וזאת איננה הסכמה שפשוט להשיג אותה. והקשיים בהשגת הסכמה כזאת היו שונים בעוצמתם בין יוון לבולגריה, והיו קשורים בהבדלים הדמוגרפיים בין שתי הקהילות, ההבדלים שכבר הזכרתי אותם. מחקר הקהילות היהודיות בפזורה העות'מאנית מעלה שככל שהקהילה הייתה גדולה יותר, כך עלתה רמת חוסר ההסכמה בין חבריה על ההשתתפות בעלות החינוך. ככל שהקהילה הייתה קטנה יותר, כך גדלה ההסכמה החברתית על ההשתתפות בעלות החינוך. והסיבה לכך הינה שבקהילה קטנה בת כמה מאות חברים, גם אם יש בה רק מספר מועט של עשירים שיכולים לשאת בעלות החינוך, העשירים הללו יתקשו להשתמט מן העלות הזו, משום שהם זקוקים מאוד לחבריהם המעטים, העניים והבינוניים, לשם קיום החיים היהודיים והחברתיים שלהם. זה לא כך הדבר בקהילת ענק כסלוניקי, שבה לעשירים היו אפשרויות שונות ומשונות לנהל את חייהם, בלא שיהיו תלויים ביהודים שלא מבני מעמדם. בקהילות קטנות אפשר היה להתווכח על תוכן החינוך, אבל לא על השאלה מי ישלם בעבורו. בקהילה של 1,000 איש יש בערך 200 משפחות, כולם מכירים את כולם, ואין אפשרות להתעלם ממצוקות של משפחות עניות או כאלה שגורלן נאמר להם מאיזושהי סיבה. אז יש הבדל עצום בין ההתנהגות החברתית בקהילות כאלה ובין ההתנהגות החברתית בקהילה כמו זו של סלוניקי. ההבדל העיקרי בין שתי הקהילות לאורך התקופה שאנחנו מדברים בה היה איפה מימון החינוך. בבולגריה כל ילד יהודי קיבל חינוך קהילתי כלשהו, גם אם לא היה ביכולת הוריו לממן זאת. בסלוניקי זה היה כך רק עד סוף המאה ה-16. אז מה בכל זאת משותף לשתי הקהילות הללו מלבד הדת וחלק מהמוצא של חצי האי האיברי? תפקיד החינוך ומוסדות החינוך בעיצוב הזהות הלאומית חשוב בכל מדינות הלאום, לפני הקמתן וגם אחרי הקמתן. אבל חשיבותו עבור אוכלוסיות שחיות כמיעוט בתוך חברה זרה היא רבה אף יותר. וקבוצת מיעוט שאין לה מדינה ואין לה מוסדות לאומיים ואין לה סביבה אתנית שיכולה להזדהות איתה, היא עלולה לאבד את זהותה הייחודית בלחץ השלטונות של חברת רוב וגם בחברה עצמה, ששואפות לבולל את המיעוטים שבתוכה.
עכשיו, באימפריה העות'מאנית, לאורך כמה מאות שנים, היהודים היו מיעוט מועדף לעומת האוכלוסייה הנוצרית. הם היו בין נאמני השלטון העות'מאני, וכך הם נתפסו על ידי העמים שהשתייכו לכנסייה האורתודוקסית בבלקן, בין אם זה היה הכנסייה היוונית אורתודוקסית, הבולגרית או הסרבית. כולם עמים שניהלו מאבק קשה לחירותם. זאת ועוד. במסגרת האימפריה העות'מאנית, הקהילות היהודיות נהנו מאוטונומיה בעניינים הפנימיים שלהם, לרבות בענייני החינוך. אבל החינוך הקהילתי, גם במאה ה-19, היה עדיין ברמה נמוכה. בזמן שבקרב שאר העמים בבלקן, שהיו תחת השלטון העות'מאני, נפתחו בתי ספר מודרניים, הסגירות והשמרנות ששררו בקהילות היהודיות לא אפשרו התפתחות חינוך כזה. והסיבה היא שתחילת החינוך החדש בקרב הנוצרים האורתודוקסים הייתה קשורה להופעת רעיונות הלאומיות שלהם באותה תקופה. בעשורים האחרונים של השלטון העות'מאני, רוב היהודים ראו את עצמם כחלק מהאימפריה הגדולה ולא כחלק ממדינות לאומיות נוצריות קטנות. לכן היו רק יהודים בודדים שהשתתפו במאבקי השחרור של יוון ובולגריה, ובהיעדר צורך בתנועה לאומית יהודית גם לא נוצר הדחף לחידושים בשדה החינוך. פתיחתם של בתי הספר היהודיים המודרניים הראשונים על ידי האליאנס ב-1869 בבולגריה וב-1873 בסלוניקי לא סייעה להזדהות היהודים עם השאיפות של הבולגרים או היוונים, כי בתי הספר האלה אומנם הכניסו רוח חדשה לקהילה ופתחו בפני הילדים היהודים עולם שלם של רעיונות מתקדמים של המשכילים האירופיים, אולם המטרה העיקרית שלהם הייתה הרחבת השפעתה של התרבות הצרפתית, שפת הלימוד הייתה צרפתית, צוות המורים וספרי הלימוד סופקו על ידי האליאנס, ולכל הפחות בסלוניקי החינוך האליאנסיסטי היה נחלת העמידים בלבד. הקמת מדינות הלאום בבולגריה וביוון הייתה כרוכה בעוד הבדל לגבי יהודיהם. בשונה מיהדות יוון הישנה, רוב יהודי בולגריה נשארו בה אחרי 1878. אני כבר אמרתי שביוון הישנה רובם נרצחו. אחרי תום המלחמה ואחרי שחרור בולגריה, הם נכללו כאזרחים במדינה החדשה, ושוויון הזכויות לכל האזרחים הובטח גם בחוקה הליברלית שהתקבלה בשנת 1879, וזאת הייתה גם אחת הסיבות שיהודי בולגריה לא הסתייגו מן השלטון החדש, אלא ראו את עצמם כחייבים נאמנות לו. גם אם אנחנו לא נביא בחשבון את רצח מרבית יהודי יוון הישנה ואת הפרעות שנערכו ביהודי סלוניקי אחרי כניסת היוונים לעיר ב-1912, למרות שגם החוקה היוונית הבטיחה שוויון זכויות ליהודים, היחס של יהודי סלוניקי אל המשחרר היווני היה כאל כובש, לא כאל משחרר. למה? מפני שלפני 1912, גם אם אנחנו לא נדבר על הפרעות, הם חשו כאדוני העיר. שוויון זכויות לא היה לגביהם חידוש. עכשיו, הם היו שווים במקרה הטוב, אבל למעשה הם היו נחותים לעומת היוונים הנוצרים. אני אדבר קודם על בולגריה, כי אם אני אתחיל בסלוניקי, אנחנו לא נגמור עד הבוקר. השחרורה של בולגריה יצר תנאים חדשים גם לבתי הספר היהודיים. החוקים להשכלת העם שהתקבלו בשלהי המאה ה-19 חייבו את כל מוסדות החינוך במדינה לכלול בתוכנית הלימודים שלהם את השפה הבולגרית. ברוב בתי הספר שהיו בבעלות הקהילות היהודיות השונות, הבולגרית התקבלה כשפת הוראה, ותוכנית הלימודים הייתה קרובה לתוכנית הממשלתית ותוספת מקצועות יהודיים. אבל בתי הספר היהודיים בהם למדו רוב הילדים ושהשפיעו יותר על ההתפתחות של החינוך בקהילה ועל הדור הצעיר, היו המוסדות של האליאנס.
למרות שגם בהם הוכנסה השפה הבולגרית כמקצוע נלמד, היא נשארה שולית, והלימודים המשיכו להתנהל בצרפתית. הסיבה לכך הייתה שמוסדות החינוך הפרטיים בבולגריה עדיין הורשו לנהל את הלימודים לפי תוכנית לימודים נפרדת ובשפה זרה. והתוכנית כאמור הוקנה על ידי מרכז האליאנס בפריז והותאמה לחיי יהודי צרפת. זה היה נכון גם לגבי סלוניקי. העדיפות שניתנה להשכלה הכללית ולחינוך ברוח הצרפתי בבתי הספר של האליאנס הייתה מכשול לא רק לגבי השתלבות יהודי בולגריה בחברה ובתרבות הבולגרית, אלא גם בפני התפתחות של חינוך עברי מודרני. הלימודים היהודיים בבתי הספר האלה הוגבלו ללימודים דתיים בלבד, ולא עלו בהרבה על רמת שיעורי הדת במלדרים, בחדרים של התקופה העות'מאנית, והשפה העברית שימשה רק ללימודי ספרי הקודש. התנאים בבולגריה לא אפשרו תהליך מהיר של התבוללות היהודים. הניגוד בין ההשפעה הצרפתית שהוקנתה לילדים במוסדות החינוך של האליאנס לבין השפעת החברה הבולגרית לאחר סיום הלימודים אפשרו את שימור כוחה של השפעת החינוך של הבית והסביבה היהודית שבה הילדים היהודים גדלו. אז החברה היהודית בבולגריה בשנים הראשונות אחרי השחרור הייתה עדיין מסורתית באופייה. בבית נשמרה המסורת היהודית, וחברי הקהילה ביקרו בשבתות ובחגים בבתי הכנסת יחד עם משפחותיהם, ועל כך התווספו לימודי הדת וההיסטוריה היהודית והשפה העברית בבתי הספר של הקהילה, פחות מזה בבתי הספר של האליאנס. כשנגיע הלאה, תראו שבסלוניקי זה לא היה כך. המציאות החדשה שבה יהודי בולגריה חיו אחרי 1878 שינתה עם זמן את תנאי חייהם. אמנם הקהילה שמרה על אוטונומיה מסוימת, אבל במסגרת מדינת הלאום הפיקוח וההתערבות של המדינה היו גדולים יותר. המגע של היהודים עם החברה הבולגרית היה הדוק יותר, והקהילה לא הייתה יכולה להישאר גוף סגור כמקודם. עוד דבר, לפני הקמת המדינה הבולגרית היו קשרים מאוד חזקים בין יהודי בולגריה לקהילות היהודיות הספרדיות בשאר חלקי האימפריה העות'מאנית. אבל הקשרים האלה נסגרו אחרי הקמת המדינה הבולגרית, וההתפתחות המהירה והדמוקרטיזציה של מערכת החינוך הבולגרית חייבו את הקהילה לעשות שינויים בבתי הספר שלה בכיוון של המדינה הבולגרית. בבולגריה לא היו קיימות ישיבות שבהם הילדים היהודים יכלו להמשיך את חינוכם התורני בסוף המאה ה-19. רוב בתי הספר של האליאנס כללו רק 4 כיתות ראשונות של בית הספר היסודי, למעט המרכזים הגדולים של סופיה, פלובדיב ורוסה, שבהם פעלו גם 3 מחלקות ההמשך של הפרו-גימנסיה. כלומר, אצלנו קוראים לזה חטיבת הביניים. תלמידים שרצו להמשיך את לימודיהם נאלצו לעבור לבתי ספר ממשלתיים, ואז עמד בפניהם המכשול של השפה הבולגרית, כי המכשול הזה, את השפה הבולגרית הם לא למדו בבתי הספר היהודיים. וכך בתי הספר של האליאנס האטו את תהליך ההשתלבות של היהודים בחברה הבולגרית. אז בשנים הראשונות, גם אחרי תום השלטון העות'מאני, היהודים לא הצליחו גם להשתלב בחברה הבולגרית. הם גרו ברובעים נפרדים, ושפת הדיבור שלהם הייתה בדרך כלל יהודית ספרדית. אבל בשנים האחרונות של המאה ה-19 השתלט כבר ברוב גדול של בתי הספר בקהילה חינוך מודרני. ממש בשנים האחרונות של המאה ה-19 עוד היו קיימים מלדרים, כלומר כמו החדרים בקהילות הקטנות, אבל ברוב המקומות הילדים היהודים כבר למדו לפי תוכנית לימודים מודרנית, או של האליאנס, או תוכנית שהייתה קרובה מאוד לתוכנית הממשלתית.
החינוך שנתנו בתי הספר של האליאנס אומנם הכניס רוח חדשה בקהילה. בתי הספר האלה יצרו את הקשר הראשון בין יהדות בולגריה ליהודי צרפת ולתרבות הצרפתית ונציגיה, והיו גורם חשוב לעליית האוריינות בקרב היהודים עוד לפני שחרור המדינה. והאוריינות בקרבם עלתה גם על האוריינות בקרב יתר הקבוצות האתניות. וההשכלה שהם קיבלו גם עזרה להם לקידום חברתי ולתפיסת עמדות בענפים מקצועיים כמו מסחר, פקידות, בנקאות וכן הלאה. מצד שני, הם כבר לא יכלו, כמו שאמרתי, להישאר סגורים בתוך הקהילה. הדבר המעניין הוא שהפעילות של האליאנס בבולגריה, וזה נכון גם לגבי סלוניקי, גרמה לתחייה לאומית יהודית בקהילה. מה שזה אומר, שאם אתה מלמד ילד משהו, אז תחשוב טוב מה הוא הולך לעשות עם מה שאתה נותן לו. זה לא בדיוק מה שאתה רוצה שהוא יעשה. יחד עם ההשכלה הכללית והחינוך ברוח צרפתית, בתי הספר האלה נתנו לתלמידים שלהם ידע בסיסי ביהדות, רעיונות של אחדות וסולידריות יהודית, והרעיונות האלה תפסו מקום מכובד בכל בתי הספר של הארגון. המטרה של האליאנס הייתה להגן על יהודים בארצות שהם ראו אותם כנכשלות על ידי הפצת השכלה מודרנית ושיפור מצבם החברתי. האליאנס רצה להפוך את היהודים בארצות האלה לאזרחים שווי זכויות ומועילים, אבל בעלי דת שונה, יהודים. הם ראו את העם היהודי כעדה דתית ולא כלאום נפרד. והלימודים היהודיים היו כפופים לראייה הזאת. אז העברית לא נלמדה כשפה חיה, אלא כדי לספק יכולת להבנת ספרי הקודש. אנשי האליאנס לא הדגישו את הדעות שלהם עד סוף המאה ה-19 ועד הופעת הלאומיות היהודית החדשה, הציונות הפוליטית. רק אז הנהגת האליאנס גיבשה את עמדתה כמנוגדת לרעיונות של האידיאולוגיה החדשה ולארגונים שלה. קודם בבולגריה, יותר מאוחר גם באימפריה העות'מאנית. ולקונפליקט הזה בין האליאנס לבין הציונים הייתה חשיבות רבה מאוד לגיבוש הלאומיות היהודית בבולגריה. וצירוף התנאים הייחודיים של המדינה הבולגרית הביאו מאוחר יותר לתופעה המעניינת של שילוב בין הציונות לבין הזדהות חברי הקהילה עם העם הבולגרי ועם המדינה הבולגרית. בחברה יהודית מסורתית, שהחינוך שלה עמד מצד אחד בסימן של השפעה צרפתית חזקה, ומצד שני היה בקרב חבריה רצון לשילוב בחברה הבולגרית, צמחה הלאומיות היהודית. בולגריה הייתה אחת המדינות הראשונות בהם נוסדו ארגונים ציוניים, והרעיונות של האידיאולוגיה החדשה מצאו בה תומכים רבים וכר נרחב. הוועידה הציונית הראשונה בבולגריה התכנסה בסוף 1898, שנה אחרי כינוס היסוד של ההסתדרות הציונית. והיא המשיכה להתקיים עד שנות מלחמת העולם השנייה, וקבלת החוק להגנת הלאום בבולגריה, שמטרתו הייתה הוקעת היהודים מתוך המדינה הבולגרית. המטרות המרכזיות של הארגון החדש היו מאבק נגד האנטישמיות וההתבוללות, ופעילות רחבה להגשמת השיבה של העם היהודי לארץ ישראל וייסוד מדינה יהודית. והציונים ראו בתחיית השפה העברית והפיכתה לשפת האם המדוברת של הדור הצעיר של הקהילה, אחת הדרכים החשובות ביותר לאיחוד עם ישראל בגולה. את החשיבות הרבה שהציונים בבולגריה נתנו לבתי הספר של הקהילה ככלי לביסוס הרעיון הציוני, אפשר לראות בעובדה שחלק גדול מזמן הוועידה הראשונה הזאת שהזכרתי, הוקדש לדיונים על סוגיית החינוך. והפעילים הציונים ראו חשיבות כה רבה בבית הספר היהודי, מכיוון שבפניהם הייתה דוגמת הלאומיות הבולגרית מהמאה ה-19,
ותפקידו המכריע של החינוך ובתי הספר הבולגריים המודרניים בתהליך התחייה הלאומית של העם הבולגרי. אז הציונים ראו בהכנסת שינויים בתוכנית הלימודים של מוסדות החינוך הקיימים בקהילה, ובייחוד באלה של האליאנס, דרך למימוש ההשקפות הציוניות. וההתנגדות של האליאנס לדרישות האלה של הציונים, הייתה סיבה לתחילתו של מאבק גדול בין שני הגופים האלה, שהסתיים רק בשנות ה-20 של המאה ה-20, כשהאליאנס נסוג מבולגריה, וכל בתי הספר שלה נכנסו לתוך מערכת החינוך הקהילתית האחידה. כיוון שהלאומיות היהודית לא כוונה נגד המדינה הבולגרית, והייתה קשורה בדרישות כלפי השלטון העות'מאני בנוגע לשטחים שהיו חלק מהאימפריה העות'מאנית, כלומר ארץ ישראל, אז השלטונות בבולגריה לא נקטו עמדה עוינת כלפי הציונות. דרך אגב, גם ביוון הדבר הזה היה דומה. כל תנועה שפעלה בבולגריה נגד האינטרסים של האימפריה העות'מאנית זכתה לתמיכה ועידוד, וזה, כמו שאמרתי, היה גם המצב ביוון. ההתנגדות של האליאנס לציונות בבולגריה נבעה מן הדעה שהיא תנועה רדיקלית שתשנה את המצב ואת מאזן הכוחות החברתי בקהילה. הציונות בעיני הממסד הקיים היה סוג של התקוממות נגד החברה הישנה. בסוף המאה ה-19 האינטליגנציה והבורגנות היהודית החדשה שאפו לקחת תפקיד חשוב בקהילה הבולגרית. ואחד הביטויים של השאיפה הזאת היה מאבק נגד ההנהגה הישנה, והמאבק הזה לבש צורה של תמיכה בציונות. ורוב התומכים בציונות היו למרבה ההפתעה בוגרים של מוסדות החינוך של האליאנס, שעכשיו עמדו בשורות מתנגדי החברה בגלל בריתה עם ההנהגה המסורתית הקודמת, גבירי הקהילה שנקראו הנוטבלים, כלומר הנכבדים בצרפתית. ההשפעה של החיים הפוליטיים במדינה, שבה למפלגות ליברליות היה מקום מאוד חשוב, היה אחד הגורמים לשאיפות מעמד הביניים היהודי לקחת בידיו את הנהלת כל מוסדות הקהילה, לרבות מוסדות החינוך. ההשכלה שהם קיבלו בבתי הספר של האליאנס פעלה לטובת האנשים האלה שמצאו בהסתדרות הציונית את הכלים להתארגנות כוחות מתנגדים לאליטה הישנה של הקהילה. ואכן בראשית המאה ה-20 בבולגריה הנוטבלים איבדו את השליטה על העניינים הפנימיים של הקהילה, ההנהגה המסורתית הפסידה בבחירות לוועדי בתי הכנסת ובעיקר לוועדי בתי הספר, והציונים כבשו את ועדי בתי הספר והשליטו בהם את סדר היום שלהם. הפעילות של האליאנס בבולגריה והסירוב של הנהלת החברה להכניס שינויים בתוכנית הלימודים של בתי הספר שלה לטובת השפה העברית, וסירובם להתאים את תוכנית הלימודים לדרישות של חוקי החינוך במדינה, היו בין הסיבות המרכזיות להתנגדות הציונים לאליאנס. בבולגריה, כמו בשאר חלקי האימפריה העות'מאנית, לשעבר ושלא לשעבר, כלומר גם ביוון ובסרביה, האליאנס לא קיבלה את שפת המדינה כשפת הוראה, וזה למרות שהאידיאולוגיה שלה הייתה מבוססת על העיקרון של הפיכת היהודים לאזרחים טובים של המדינה בהם הם חיו. לדעתם, מטרות הארגון להתפתחות ולאמנציפציה של היהודים הנכשלים האלה יכלו להתממש רק בשפה הצרפתית ובשיטת חינוך צרפתית. כמו שאמר המזכיר הכללי של האליאנס, ז'אק ביגר, אנחנו מחפשים ליצור בני אדם, זאת בקצרה מהות המצע שלנו, קודם יהודי כבן אדם, אחר כך יהודי.
מצידם הציונים בבולגריה העמידו את הרעיון של חינוך שיביא לשוויון של היהודים כאזרחים טובים ונאמנים של המדינה הבולגרית וכחלק מעם ישראל. והגישה החדשה שלמענה הם נאבקו במשך שנים רבות, ושאותה הם קיבלו הזדמנות לממש אחרי מלחמת העולם הראשונה בבתי הספר של הקהילה, הייתה בבסיס התופעה של לאומיות כפולה שמאפיינת את יהדות בולגריה במאה ה-20, והיא מיוחדת לכל היהדות, בין כל הקהילות היהודיות של האימפריה העות'מאנית וארצות הירשה שלה. אולי במפתיע הציונים היו אלה שדגלו עוד בראשית דרכה של התנועה הציונית בבולגריה בהרחבת הלימודים בשפה הבולגרית במוסדות החינוך היהודיים. הסיבות היו מעשיות לחלוטין. החוק להשכלת העם שהתקבל בבולגריה ב-1891 חייב את כל בתי הספר הפרטיים לכלול את השפה הבולגרית בתוכנית הלימודים שלהם. יחד עם זה, בוגרי בתי הספר הפרטיים לא יכלו להמשיך את לימודיהם ברשת החינוך הציבורית, אלא אחרי מבחן סיום מיוחד. ואחת הדאגות של הפעילים הציונים הייתה לתת הזדמנות לילדים היהודים להשתלבות טובה יותר בחברה הסובבת, והמכשיר לכך היה ידיעה טובה של השפה הבולגרית. ולדעתם בתי הספר של האליאנס לא יכלו לספק את זה, ועל כן הם נלחמו באליאנס ונלחמו בנוטבלים שעמדו מאחורי האליאנס, עד אשר הם הצליחו לסלק אותו מבולגריה. צריך להגיד פה משהו יותר כללי. תולדות האליאנס, אוי, השעון שלי לא עובד, אז אני לא יודעת מה השעה. מילא. אוקיי. תולדות האליאנס בארצות שבהן הוא פעל מראות שהאליאנס התאימה יותר לתנאים של מדינה רב-לאומית כמו האימפריה העות'מאנית. היא לא הצליחה או לא רצתה להתאים את עצמה לדרישות החדשות של מדינת הלאום המודרנית בבלקן. והדבקות בלימודי הצרפתית הביא להתנגשות עם האינטרסים של הלאומיות הבולגרית, הטורקית והיוונית. כל העובדות האלה הובילו את המנהיגים הציוניים למסקנה שרק הכללה במצע הארגון של כל יהדות בולגריה, של אלמנטים שמוכיחים את רצונם ושאיפותיהם להיות אזרחים נאמנים למדינה, יוכלו להבטיח את פעילות התנועה היהודית הלאומית. כלומר, רק דו-קיום עם הלאומיות הבולגרית יוכל להבטיח את קיומה של הלאומיות היהודית בבולגריה. מכל הנאמר כאן אפשר להסיק שהציונים התאימו את עצמם בצורה טובה יותר לתנאים החדשים במדינה הבולגרית, וזאת הייתה אחת הסיבות להצלחתם. הם הבינו שעד הגשמת המטרה הסופית של התנועה, כלומר שיבת ציון, היהודים יישארו בבולגריה, ולכן יש לפעול להשתלבותם בחברה הסובבת ולא להסתגרות ממנה. והדרך הטובה ביותר הוא חינוך שהוא שילוב בין לימודים בשפה הבולגרית לבין לימודים עבריים. צריך לומר שבשנים שעד מלחמת העולם הראשונה הציונים בבולגריה נאבקו גם בסוציאליסטים שדגלו בשמירת הלדינו כשפה מדוברת בקרב היהודים, וזה למרות שגם האליאנס ניהל מאבק נגד הלדינו. הציונים רצו להחליף את הלדינו בעברית כשפת העם של יהודי בולגריה, והשאיפות שלהם כוונו לא רק כלפי מוסדות החינוך של הקהילה, אלא כלפי כל התלמידים היהודים בבולגריה. וההצלחה שלהם לסלק את האליאנס מבולגריה הייתה
במעשה פוליטי. רוב בתי הספר של האליאנס נסגרו לפני מלחמת העולם הראשונה. המקרה הזה היה ללא תקדים בשום מקום אחר. בולגריה הייתה המדינה היחידה שבה ציונים הצליחו להשתלט על הקהילה המקומית במאבק נגד אחד הארגונים היהודיים החזקים בעולם. וזה אולי הביטוי הבולט ביותר להשפעה של הלאומיות היהודית בקרב חברי הקהילה בשנים האלה. יציאת האליאנס מבולגריה וסגירת בתי הספר שלה הקלה על הפצת השפה הבולגרית. ב-1926 רק בערך 8% מיהודי בולגריה ציינו את הבולגרית כשפת האם שלהם, לעומת כמעט 90% שציינו את הלדינו. ב-1934 40% מיהודי בולגריה ציינו את הבולגרית בתור שפת האם שלהם, השפה שהם מדברים בבית. הצהרת בלפור, המערכת להגנת המיעוטים שהתקבלה בתום המלחמה באירופה, היה לה תפקיד חשוב בניצחון הציונים ובביטחון העצמי הרב של הקהילה אחרי מלחמת העולם הראשונה. אבל כל זה היה קשור להצהרת נאמנותם למדינה הבולגרית. הם אמרו למדינה הבולגרית, אנחנו נאמנים לכם, אנחנו רוצים את הזכויות שמובטחות למיעוטים בחוזי השלום אחרי המלחמה. והחשיבות שההנהגה הציונית שהקהילה נתנה להתפתחות החינוך בקהילה מעידה גם העובדה שתקנון הקהילות מ-1920 חייב את כל הקהילות לפתוח ולהחזיק לכל הפחות בתי ספר יסודיים. זה לא היה בשום קהילה יהודית באימפריה העות'מאנית או בארצות הירשה שלה. ההנהגה של הקהילה היהודית בבולגריה, שהייתה הנהגה משותפת, הקונסיסטוריה, התרכזה בשני נושאים. הכנסת שיעורי חובה ביהדות עבור התלמידים היהודים שלומדים במוסדות חינוך ציבוריים לא יהודיים, ומימון ממשלתי גם לשיעורים האלה וגם לבתי ספר יהודיים. כלומר, הייתה כאן מערכת של יחסי כך ותן בעיני יהדות בולגריה, שנשענה על המבנה המיוחד שלה. הדבר הזה לא אפיין לא את יהדות יוון, בטח לא את יהדות סלוניקי, וגם לא את היהדות של מה שהייתה אחר כך טורקיה, וחלק מהאזורים שנהפכו לממלכה היוגוסלבית, שבה אנחנו בכלל לא נדון היום. באמצע שנות ה-20, הוועדה החינוכית של הקונסיסטוריה ערכה התייעצות בהשתתפות מנהלי הפרו-גימנסיות היהודיות והרב של קהילת סופיה, שההתייעצות הזאת הניבה את ההחלטה ששיעורי הדת ינוצלו להשפעה דתית יהודית בקרב הצעירים שלמדו במוסדות החינוך הבולגריים. כלומר, חיזוק הלאומיות היהודית גם בקרב התלמידים שלמדו בבתי הספר הכלליים. מצד שני, היה בתוך הקהילה הזאת נוצרה איזושהי הבחנה בין הדתיות לבין הלאומיות. כלומר, הידע הבסיסי על הדת ועל המסורת היהודית נתפס כבלם נגד מגמות ההתבוללות,
אבל הוא לא היה מכשיר להפיכת הילדים האלה לאנשים דתיים. החברה היהודית עדיין הייתה מסורתית, אבל היא הפכה במהירות לחילונית, ובחברה סובבת נוצרית, בית הספר היהודי היה אחד הגורמים החשובים לשמירת היהדות. שמירת היהדות כערך תרבותי. החילוניות של יהדות בולגריה הייתה אחד המאפיינים העיקריים שלה בתקופה שאנחנו מדברים עליה, ויחד עם הציוניות שלה היא ייחדה אותה והבדילה בינה לבין האוכלוסיות היהודיות בארצות אירופיות אחרות. וזה היה פרי השליטה של הציונים בכל מוסדות הקהילה ובמוסדות החינוך שלה. הביטוי הבולט של שליטת הציונים בקהילה היה אולי הטלת תשלום לטובת קרן היסוד כמס חובה לגבי כל חברי הקהילה עוד ב-1924. גם צריך לראות בעלייה המונית בבת אחת של יהדות בולגריה אחרי מלחמת העולם השנייה, חלק מהמניעים לתנועה הזאת היה החינוך המיוחד של יהדות בולגריה. אני חושבת שאני רוצה לומר לכם עוד שתי מילים על חלקו של החינוך בגורלם של יהודי בולגריה בתקופת מלחמת העולם השנייה. שני יסודות עמדו ביסוד הגורל הזה. בגלל הקטנטנות של הקהילות שלהם, הם היו חייבים תמיד לשתף פעולה ביניהם, גם בתוכם וגם עם קהילות אחרות, כדי לשמור על צביונם המיוחד. ושיתוף הפעולה הזה סייע להם בעת משבר. והיסוד השני היה אימוץ השפה והתרבות הבולגרית, שסייעו בידם לגייס חלק ניכר מן ההנהגה והעם בבולגריה לעמוד לצידם, כאשר הם עמדו בפני שילוח והכחדה. טוב, אנחנו נעבור לסלוניקי. סלוניקי מלכתחילה הייתה קהילה גדולה, ושלא כיהודי בולגריה שהם הגיעו לבולגריה בדרך כלל כתחנה שנייה או שלישית בנדודיהם, וזה היה מטעמים של בחירה ונוחיות. קהילת סלוניקי נוסדה על ידי אנשים שהניחו מאחוריהם רכוש, שורשים, קשרים, נופים, היסטוריה, ידידים ולפעמים גם בני משפחה. רובם הגיעו ב-1492-3, והם הסתכנו במסע ארוך ורב משברים כדי להגיע למקום שבו הם יוכלו להגשים את יהדותם. אז אין לנו סיבה להתפלא כשהם הגיעו למחוז חפצם, החינוך של ילדיהם היה עניין מאוד חשוב ביניהם, שלא הם הקדישו את מירב מאמציהם ומשאביהם. הצורך הדחוף ביותר של היהודים האלה היה להבטיח את עתיד העם היהודי כמו שהם הבינו אותו. כלומר, יהודי בצור ומבוצר ביהדותו, מבוצר כך שלא יבוא לכלל ניסיון בעת צרה וצוקה כמו שקרה בספרד. וכך יהודי סלוניקי יסדו מוסד שלא היה כמוהו עד אז בשום קהילה יהודית בגולה. הם יסדו את התלמוד תורה הגדול, שהיה למעשה לא רק מוסד חינוכי, אלא גם מקום ממשלה של הקהילה. אני לא יכולה לעמוד כאן על כל ההיבטים והמשמעויות השלטוניות והכלכליות של התלמוד תורה הגדול, אני רק אציין שבמוסד הזה למדו כל ילדי ישראל הבנים, רק דקה אחת, מגיל 4 עד בר מצווה. מי שיכול היה שילם, מי שלא יכול היה לא שילם. העניים מבין התלמידים